שנמצאים פה בישיבה בניו יורק, יש בלב שלנו שמחה גדולה, שמחה מרובה ברוך השם. זה מקום של קדושה, מקום של אור גדול, ובלב שלנו יש אהבה גדולה מאוד למקום, ושמחה מרובה מאוד. בעזרת השם תכף יבואו ימים הנוראים ונחזור לפה בקיץ בארץ ישראל, בחורף פה באמריקה, ומשתדלים כל שבוע לבוא לפה, אבל תכף בחורף בעזרת השם נחזק פה חזק את כל הדברים ואת כל העניינים, וגם בעזרת השם המטרה הבאה שיש בדעתנו פה לעשות באמריקה זה לחזק את הישיבה עם התלמידים פה בבית מדרש במנהטן. עכשיו יש 30 או כמה תלמידים, להרחיב את זה ולהגביל את זה, שבעזרת השם בסוף החורף יהיה פה יותר מ-100 תלמידים. ודבר שני, המטרה הבאה של הישיבה באמריקה זה להשתדל שילדים שאין להורים שלהם כסף לשלם לבתי ספר יהודים, לעזור להם לקחת את הילדים לבתי ספר של יהודים ולא יהיו בחס ושלום בבתי ספר אחרים. זה הדבר הבא שהישיבה בעזרת השם תשתדל ותילחם בחורף לעמוד ולעשות בכל כוח את המצווה הגדולה ביותר הזאת. בעזרת השם כולנו, הקדוש ברוך הוא, ניתן לכולנו סייעתא דשמיא, נעלה ונתעלה, זכות אבות הקדושים יגן בעד כולנו, יש שפע מרובה, הצלחה מרובה, אור גדול, שמחה, ישועה ונחת, נעלה ונתעלה ונזכה בעזרת השם לכל הטוב. פשוט אהבה לי היקר, אהוב עלינו, חביב עלינו, אנחנו חושבים עליו בכל יום, אדם גדול במצוות, גדול ביראת שמיים, גדול בתורה, גדול בכל טוב, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יחזק אותו, יאמן אותו, יותר נחת בעזרת השם, יראה אור בכל מצאת הרצה בעזרת השם. בפרשה של השבוע אנחנו רואים את כל העניין של הערים, ערי מקלט. מה זה ערי מקלט? התורה הקדושה אמרה לנו, מתי שחס ושלום יש אדם שרצח בשוגג, אדם שהרג את חברו בשוגג, הרוצח בשוגג בורח עיר מקלט. מה זה עיר מקלט? עיר מקלט זה עיר שהלוויים היו גרים בה. ומתי שמישהו רצח מישהו בלי כוונה, גואל אדם מותר לו להרוג אותו. מה פירוש גואל אדם מותר לו להרוג אותו? הקרובי משפחה של הנרצח, על פי הלכה מותר להם להרוג את האדם שרצח את הקרוב משפחה שלהם. אבל אם הוא בורח בעיר מקלט, אם עיר מקלט זה עיר של הכהנים, של הלוויים, ועיר מקלט איכשהו נכנס לתחום של העיר מקלט, אסור לעשות לו כלום. ואם מישהו עשה לו, מי שעשה לו משהו, בדיקה רוצח להורגים אותו. אבל אם הוא יצא מהעיר מקלט אפילו לרגע אחד, מותר להרוג אותו. יש לו חסינות כל עוד הוא נמצא בתוך העיר מקלט. ברגע שיצא מהעיר מקלט, יצא החסינות ממנו, ומי שרואה אותו, מי שמשפחה שגואל אדם שרואה אותו, מותר לו להרוג אותו, אדם שמפקר, מותר לעשות בו מה שרוצים. עד מתי נמצאים בעיר מקלט? חז"ל אומרים, עד שהכהן גדול מת. מתי שהכהן גדול מת, כל הרוצחים יוצאים מהעיר מקלט והולכים לחופשי. ואז עוד פעם עד שממנים כהן גדול, בזמן שממנים כהן גדול, עוד פעם עד שהכהן מת, כל הרוצחים נכנסים. הכהן מת, עוד פעם נסגר המעגל מפעם לפעם. צריך להקשות ולומר, מה מיוחד בזה שבזמן שבעיר מקלט שם אסור להרוג את האנשים? מה הדבר ששומר עליהם שם? מה העניין ששומר עליהם בעיר מקלט שאסור לאף אחד לנגוע, ואם יוצאים מהעיר מקלט מותר להרוג? מה העניין הכוח המיוחד שיש בעיר מקלט? אולי מישהו רוצה לענות ולומר לנו, בסוף הרב עובדיה יגיד לנו את דעתו, אבל אולי מישהו עכשיו רוצה להגיד לנו, הרב עובדיה הוא החותם של עם ישראל. מי רוצה עכשיו לומר דבר? כן? שמה אם יש אז נטול של הגדול, שהשכינה עם הפן הגדול, שיש את הגדול... בגלל הלוויים יש שם זכות התנורים. מי צדיקים רוצים? רק שיש רצון לרוצחים לרצוח את הכהן גדול, כי אז הם יוצאים לחופשי. זה דבר אחר יותר קשה כמו. יש גם, הגמרא אומרת דבר מפחיד, שנאמר אם צריך אחד הרוצחים הוא שר צבא תמויה בצויה וחייב אותו למלחמה, אסור להוציא אותו. ואם הוא תמיד חכם וצריך שיקנו שיעור רומא, אסור להוציא אותו. למה? חוששים שמא יצא במקום להרוג את הכהן. כן.
וגם הגמרא אומרת, אמותיהם של כהנים גדולים היו נותנים אוכל ובגדים לרוצחים שלא יקללו את הבן שלהם שימות. היו ממלאים את כל צרכיהם. אבל בכל אופן, נקשה, מדוע, מה החסינות המיוחדת, מה הכוח המיוחד שהיה בן מקלט, מה? רבי משה צדיק, הרב של הישיבה במיאמי. אין בו אחד החשבון הזה, מכיוון ש... מי? לא שומעים? ראינו אחד החשבון אומר, מכיוון שהתורה קולטת. אחד לא מביאה שהתורה קולטת כמו שה... אם מגלת קולטת, והאם לא הייתה של התורה, שתי קולטים שמרולה, התורה יבקשו מפיו, התורה מחפרת על האדם. התורה? מחפרת על האדם. מה שהוא עשה בשוגג, מה שהוא טעה, מה שהוא... מה שהוא צריך, אז זה מחפר על האדם. התורה כל פעם שכמו שהוא נמצא עם התורה, זה מחפר לו. קולטת אותו מקולטת. טוב. כן, רבי מיכאל, מה רוצים לומר? כמו שגם שהרצח רבו גולה איתו. רבו גולה איתו, הוא איתו שם, מלמד אותו תורה, ותורה היא מגלה אומה, מגלה מצלה. אז זה מגן עליו שם, במקום הזה שהוא ילמד, אני מלמד אותו, אנשים מלמד אותו, זה מה שמגן עליו. אבל מה מיוחד גיל מיכאל? מה מיוחד גיל מיכאל? למה שם היה אסור לעשות לו כלום? למה? אבל למה שם יש לו כוח מיוחד, עונש טוב, אבל מה הכוח מיוחד שיש לו שם? שכן צדיק. מה הבעיה? כשמתחילים את הבא, חותר שם במשובה. כשמחזירים? חותר במשובה שם, כל מה שמצא הוא עושה היום במשובה. יש על זה הרבה תימוצים, הרבה פירושים, הרבה אומרים על זה הרבה דברים. היום בדרך לפה חשבנו במטוס לפרש ולומר כך. אפשר לפרש ולומר כך, התורה אומרת, משה רבנו עלה לשמיים להוריד את התורה. ומתי שמשה רבנו עלה לשמיים להוריד את התורה, חזר אומרים, עלית למרום, שבית השביה, לקחת מתנות באדם. מה הפירוש? אומרים חזר, מתי שמשה רבנו עלה לשמיים להוריד את התורה, כל המלאכים התביישו ממשה ונתנו למשה רבנו מתנות. כל המלאכים נתנו למשה רבנו מתנות. כל מלאך נתן למשה רבנו מתנה אחרת. ואפילו מלאך המוות נתן למשה רבנו גם מתנה. נתן למשה רבנו כמקטורת, נתן למשה רבנו מתנה. צריך לשאול, מלאך המוות ייתן מתנות? ועוד איזה מתנה? איך גורמים לא למות? מלאך המוות ייתן כזאת מתנה? הרי מלאך המוות כולו רע. אין דבר יותר רע ממלאך המוות. ומלאך המוות ייתן מתנות, איך אפשר להבין איך אפשר להבין כזה דבר, איך אפשר להבין כזו מצוות. שמלאך המוות ייתן מתנות למשה, מלאך המוות ייתן את הסוד, איך לא למות, איך אפשר להבין את זה, אלא פה טמון יסוד גדול. מי שנמצא ליד אדם צדיק, הצדיק משפיע עליו בצורה חיובית. מי שנמצא ליד אדם רשע, הרשע משפיע על השני בצורה שלילית. ליד מי שאתה נמצא, מי שנמצא לידך משפיע עליך השפעה גדולה ביותר. לכן, אחרי מי שכן רע, אתה תתחבר לרשע. אדם שנמצא ליד שכן רע, השכן רע משפיע עליו השפעה שלילית וגורם לו נזק איום ונורא. ואל תתחבר לרשע. מתי שבן אדם מתחבר לאדם רשע, האדם רשע מפיל אותו, מוריד אותו מכל מעלותיו. וכך כתוב בספרים הקדושים. מעשה בצדיק שהתחתן עם אישה רעה, ומעשה באיש רע שהתחתן עם צדיק רע. עברו ימים, הצדיק נהיה רשע, והרשע נהיה צדיק. האישה הצדיקה גררה את האיש הרשע להיות צדיק. והאישה הרשעה גררה את האיש הצדיק להיות רשע. מתי שאדם קרוב לבן אדם, יש לאדם שקרוב אליו כוח של השפעה גדול ביותר שאין כדוגמתו אדם. אז אפילו מלאך המוות, מתי שמשה רבנו היה לידו, וכל המלאכים היו באווירה טובה, באווירה של נתינה, באווירה של מצווה, באווירה של טוב, השפיעו אפילו על מלאך המוות להיות טוב ולתת מתנה למשה מה? את הסוד איך לא מתים אנשים. כי מתי שיש אנשים טובים, מתי שיש חבורה טובה, מתי שיש אנשים ברוחבים למצוות ומעשים טובים, הם משפיעים על כולם השפעה גדולה והשפעה טובה ביותר שאין כדוגמתה. אפילו נסתכל על תיבת נוח. מה היה בתיבת נוח? בתיבה אחת היו כל החיות, כל העופות, כל העולם כולו היה. דוגמה מכל דבר היה בתוך התיבה. היה שם אריה, היה שם זאב, היה שם נמר, היה שם נשרים, וגם היה שם כבשים, והיה שם תרנגולים, היה שם החיות טורפים, והיה שם החיות מטרפים. ולא מצאנו בתיבה שחיה אחת מתה, לא מצאנו בתיבה שהאריה הרג, לא מצאנו בתיבה שחיה טרפה חיה, לא מצאנו בתיבה שלא קרה כלום. איך זה? נשים אריה ליד כבש, זה רק בימות המשיח אריה יחיה עם כבש. אז מה קרה, איך לא קרה כלום בתיבה שהחיה לא טרפה חיה? אלא מה?
משום שנוח היה רחמן וקדוש וצדיק וטהור, האווירה של נוח השפיעה השפעה גדולה ביותר על כולם, ואף חיה לא הזיקה לאף חיה. כי נוח היה צדיק, נוח היה קדוש, הוא השפיע השפיעה חיובית על כל האנשים של הטבע. ולכן אף אחד לא הזיק לאף אחד, אף אחד לא עשה רע לאף אחד, וכולם נשארו בטבע חיים שלמים, בריאים, קיימים, לא קרה להם כלום. אז אותו דבר מה שקרה אצל משה רבינו, ומה שאתם בשמיים, רחמיו נתנו מתנות. ומה קורה בעיר מקלט? עיר מקלט שייך לכהנים ולנביאים, ששם אנשים צדיקים וחסידים. רוצח שנכנס בפנים, ההשפעה שהוא מושפע מהעיר מקלט, השפעה גדולה ביותר. גם רוצח שם מתקן את עצמו. גם רוצח שם מתאר את עצמו. זה הדבר המיוחד שיש בעיר מקלט. ההשפעה הטובה של כולם משפיעה גם על האנשים הרעים ביותר, ההשפעה הטובה משפיעה. מסופר על איזה צדיק גדול, שכולם היו נותנים לו הרבה צדקות, והיה עוד צדיק שלא היו נותנים לו צדקות. אז הצדיק שהיו נותנים לו צדקות, פגש את הצדיק שלא נותנים לו צדקות. שאל הצדיק שלא היו נותנים לו צדקות את הצדיק השני. למה לך כולם נותנים צדקה ולי לא נותנים? אמר אותו צדיק, אני כל מה שיש לי אני רוצה לתת. אז כל מי שיושב לידי, מה שיש לו רוצה גם לתת לי, ואז הוא נותן לי. אתה כל מה שיש לך אתה רוצה לעצמך, אז מי שנמצא לידך גם רוצה את הכל לעצמו, ולכן לא נותנים לך. ולי נותנים כי אני הכל רוצה לתת. וזה יסוד גדול. מה שיש לאדם מידע ומשפיע על השני. אמרנו לפני חודש בישיבה בארץ ישראל, המחשבות זה כמו ציפורים. יש לאדם שורש של ציפורים בבית, הציפורים עפים מגינה לגינה. אותו דבר המחשבות. אנחנו יושבים פה קבוצה של יהודים צדיקים, אם יש למישהו מחשבה לא טובה בראש, הוא מעיף אותה מאדם לאדם בראש למחשבה מאחד לשני. אם יש פה מישהו ששונא מישהו, חס ושלום, הוא מדביק אנשים בשנאה. אם יש פה מישהו קנאי, הוא מדביק אנשים בקנאה. אם יש פה מישהו בעל מידות רעות, הוא מדביק אנשים במידות הרעות. ואם יש פה מישהו עם מידות טובות, הוא מדביק אנשים במידות טובות. שנאה מדבקת, אהבה מדבקת, חברות מדבקת, כל דבר מדבק. לכן בן אדם צריך להיות כל הזמן אדם חיובי שרואה את הכל חיובי. ולכן בן גם ראייה. הגמרא אומרת, מתי שרבן גמליאל היה נשיא של עם ישראל, הוא שם שומר בדלת של בית המדרש. ומי שרצה להיכנס לבית המדרש, היה צריך להיות צדיק גדול. תוכו כברו, הפנים והחוץ שלו צריך להיות הטוב ביותר. ומי שלא היה צדיק גדול, לא היו נותנים לו להיכנס לבית המדרש. מתי שהורידו את רבן גמליאל להיות נשיא של עם ישראל, הורידו את השומרים, ואותו יום הוסיפו בבית המדרש 700 כיסאות, נוספו 700 תלמידים, 700 ספסלים, אלפי תלמידים נוספו בבית המדרש. נשאלת השאלה, למה רבן גמליאל שם שומר? כל מי שרוצה ללמוד תורה יבוא וילמד. התורה היא של כולם, התורה שייכת לכל העולם. אסור לקחת בעלות על התורה הקדושה. לא מי שלובש כובע וחליפה או יש לו זקן, הוא נהיה בעל הבית של התורה. התורה שייכת לכל עם ישראל. ואנחנו כולם צדיקים, כל אחד בהבנה שלו וכל אחד בתפיסה שלו, כל אחד צריך להתקרב והקדוש ברוך הוא בדרך שלו. יש הרבה דרכים איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, יש הרבה אופנים איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, כל אחד צריך למצוא את המסלול שלו, איך להתבטא. התחילו את התפילה, יום כיפור, רבי שם טוב אומר, הגזרה עוד לא התבטלה. ממשיכים בבוקר את התפילה, רבי שם טוב אומר, הגזרה עוד לא התבטלה. רבי שם טוב היום אומר, להתפלל, שפכי כמים ליבך, נוכח פני השם, לשפוך את הלב כמים, לבכות, להתפלל השם, שהשם ירחם, שהגזרה תתבטל. באותו שנה, באותו בית כנסת, בא איזה יהודי כפרי, איש פשוט לא מבין כלום, והביא איתו את הילד שלו. הילד לא היה כל כך חכם, והילד הביא איתו משרוקית. וכל רגע שכולם מתפללים, עונים אמן, מתפללים בכל, הילד רוצה לקחת את המשרוקית לשרוק. ואבא נותן לו מכה ביד, לא תיגע במשרוקית. לא יפה, מתפללים יום כיפור, פתאום ילד התחיל לשרוק במשרוקית, זה לא דבר יפה. כך כל יום כיפור הילד הולך למשרוקית ואבא תופס אותו. עוד פעם הולך למשרוקית ואבא תופס אותו. והבעל שם טוב צועק ואומר, מידת הדין קשה, מידת הדין קשה, גזרה קשה, דברים קשים, דברים לא טובים. ככה הבעל שם טוב צועק ואומר. ולקראת תפילת נעילה, הבעל שם טוב נתן דרשה קשה ואמר, צריכים לבכות בכל הכוח, לשפוך את הלב, לעורר לך בשמיים, להתפלל בכל הכוח. הילד לקח למשרוקית והתחיל לשרוק בכל הכוח שלו. לשרוק ולשרוק עד שכולו היה מסיע, ואבא מנסה לקחת אותו את המשרוקית, הוא לא נותן לאבא, מחזיק את המשרוקית בכל כוחו ושורק עד כלות הנשמה.
גמר לשרוק, אבל השם טוב אמר, עכשיו שערי שמיים נפתחו. עכשיו נתפלל, עכשיו כל הגזרות התבטלו, עכשיו אני מרגיש שהגזרות הקשות התבטלו, עכשיו נתפלל בכל הכוח. מה קרה שם? מה, למה? מה המשרוקית הזאת עשתה? מה קרה באותה משרוקית? מה קרה שהכל השתנה, ששערי שמיים נפתחו? מה קרה? למה כל שערי שמיים נפתחו? אלא הולך עכשיו לפרש ולומר כך. מתי שאדם עושה דברים קשים, כל עבירה שאדם עושה, הוא בונה מחיצה בינו לבין אלוקים. עוד עבירה, עוד מחיצה, עוד עבירה, עוד מחיצה. ואחרי זה, כשאתה מתפלל, כל התפילות נעצרות בקיר של המחיצות. הכל נעצר בקיר. יש לנו הבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח שכל תפילה לא תענה ריקם. כל תפילה שמתפללים בסוף נהנה. אז כמה תפילות התפללנו? התפללנו על זה, התפללנו על זה, התפללנו על זה, ורואים שלא נהננו. למה לא נהננו? למה לא נהננו? כי יש מחיצות מעוונות. עד שבאה תפילה אחת חזקה ושוברת את המחיצה. ופתאום אדם רואה בחיים, הכל מסתדר לו ביום אחד. פרנסה, בריאות, חתונה, שמחה, הכל מסתדר לו. למה? היה מחיצה, כל התפילות נעמדו על הקיר של המחיצה, נשבר המחיצה, כל התפילות נכנסו בבת אחת, אלוקים ענה על כל התשובות. אז לפעמים דבר של תמימות גדולה, דבר של תמימות גדולה ביותר משרוקית, ילד בתמימות עם משרוקית מכל הלב שלה, מה הילד הזה אמר? אין לי איך לרצות את אלוקים, לקרוא בסיבור אני לא יודע, להתפלל אני לא יודע, אני ילד שמשקפני, לא יודע כלום. אם המשרוקית בכל כוחו שרק, שבר את המחיצות בתמימות, ואז כל התפילות נכנסו, ואלוקים ענה לכל הבקשות. לכן אנשים צריכים לדעת יסוד גדול. אל תזלזל גם בשריקה קטנה של ילד, אם זה בא מהלב. אל תזלזל בתפילה של אדם הפשוט ביותר. אנשים חושבים, אני צדיק, אני אתפלל, אלוקים ישמע את התפילה שלי. גם יש פשוט שבא לבית כנסת ואומר, אמן ישמר הבא, וזה כל מה שהוא יכול לומר. גם אדם פשוט ש... אומר את הדברים שלו בתמימות, בתמימות הגדולה ביותר, אי אפשר לדעת מה התמימות הזאת עושה. התמימות הזאת יש לה כוח גדול ביותר שאין כדוגמתו. יש לתמימות הזאת כוח חזק ביותר שיכול להפוך ולשנות את כל סדרי מעשה בראשית. התמימות, קודשא בריך הוא, הקדוש ברוך הוא לי בבית, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, ומתי שיש לב חזק ולב נאמן ולב טהור ולב שלם עם הקדוש ברוך הוא, יש כוח גדול לתפילה, יש כוח גדול לבקשה, יש כוח גדול לכל מה שמבקשים מהקדוש ברוך הוא. אולי יספר מעשה שהיה בזמן הקדמון, בזמן הארי הקדוש. מסופר בזמן הארי הקדוש, היה איזה אדם שבא מהאנוסים שבאו מספרד, מפורטוגל, כל האנוסים שבאו באינקוויזיציה. ואיש הזה היה לו תמימות גדולה. מה התמימות שהיה לו? הוא היה אומר לאשתו כל שבת להפות לחם, והוא היה אומר זה לחם הפנים. והיה לוקח את הלחם בשקט לבית הכנסת, פותח את ההיכל, שם את הלחם בתוך ההיכל, והיה אומר זה לחם בשביל אלוקים שאלוקים יאכל. ובתמימות כך היה עושה כל שבת, אשתו מכינה כל השבוע מחכים, מכינים שתי כיכרות לחם, אשתו עופה אותם, הוא נוגע בהם בקדושה, הולך לטבול במקווה, מחזיק אותה מרדת וחלחלה, מגיע בשקט מהחלון לבית הכנסת, אף אחד לא רואה, פותח את האחר, שם את הלחם בתוך האחר, וסוגר את האחר, בבוקר בתפילת שחרית, הם פותחים את האחר, לא היה נמצא לחם. אותו אדם היה בא לאשתו בשמחה, אומר לה, אלוקים לקח את הלחם ואכל אותו, ואלוקים שמח מהלחם שאנחנו נותנים. ככה הוא היה עושה כל שבת, כל שבת. מה היה קורה באמת? הרב שהיה מכין את הפרשה של ספר תורה, לבדוק שאין טעות בספר תורה ולקרוא, ולכין את הפרשה לקרוא את התור, היה בא כל שבת, פותח את האחד, מוצא לחם, היה אומר תודה לבעל, לא צריך לקנות לחם, היה עניות, היה לוקח את הלחם לבית שלו. וכך האדם הזה היה שם, באחד, היה חושב שאלוקים אוכל את זה, והרב של בית הכנסת היה מקבל לחם בחינם, כל שבת אוכל בביתו את הלחם בחינם. יום אחד אותו אדם בא לרב וסיפר לו, הקדוש ברוך הוא אוכל את הלחם שלי. הרב אמר לו שותה, איזה הקדוש ברוך הוא אוכל? אני ואשתי והילדים שלי אוכלים את הלחם. תפסיק לעשות את זה. אתה עושה דבר של טיפשות שאין כדוגמתה. מה אתה עושה? אותו אדם בחי הפסיק ועשה את זה יותר. בלילה חנן אותו אדם, אותו רב, שבגלל שהוא פגע באותו איש פשוט שעשה את זה בתמימות, לא יסיים את שנתו. ואמרו לו מהשמיים, היה לקדוש ברוך הוא נחת היום עצום מהתמימות של אותו אדם ששם את הלחם כל שבת באחר. מה הוא עשה בזה דבר פשוט? כלום. אבל התמימות הזאת הייתה חשובה לקדוש ברוך הוא חשיבות גדולה שאין כדוגמתה. יש דברים שאנשים מזלזלים בהם, ואנשים לא יודעים את הערך שלהם. אנשים לא יודעים את הערך שלהם,
וזה הדבר הקשה ביותר שלא יודעים את הערך של הדברים. אנחנו זוכרים, עכשיו בתור שמדברים, לפני 20 שנה כמעט, שהקמנו את הישיבה הראשונה בקריית מלאכי, היה לנו קשה מאוד איך להקים את הישיבה. לא היה כסף איך להקים את הישיבה. היום ברוך השם, הישיבה זה קודש קודשים, אין מקום בעולם שאין בו... אין רגע ב-24 שעות של היממה שלא עושים במצווה של שובה ישראל. אין רגע אחד. כמעט 1,000 אברכים שיושבים ולומדים כל היום בשובה ישראל, 1,000 תלמידים. 17 בתי מדרש בכל העולם שלומדים תורה. כל היום, פה לומדים, שם לומדים, פה מתפללים, שם מתפללים. 3,500 אנשים שמקבלים אוכל כל יום מבית התמחוי כל יום. 180 אלמנות שמפרנסים אותם כל חודש, מההתחלה עד הסוף. תורה שיש בשובה ישראל ומצוות החסד אין באף מקום בעולם. אבל בהתחלה שפתחנו את הישיבה, לקחנו מקום שבור, מקום קטן, ורצינו לשפץ את העולם הזאת. נתנו שיעור כבר עבור לי 30 אנשים בשיעור, ואמרנו להם, רוצים לשפץ את זה, אין לנו כסף, אין לנו איך לעשות, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. כל אחד ייתן לתרום, יעשה מה שהוא. אנחנו זוכרים בה אישה סקנה, והגיעה ניירות שחתכה אותם בבית יפה. היא אמרה, זה מה שאני יכולה לתרום, מכל ליבי חתכתי את הניירות. עד היום אנחנו שומרים הניירות האלה. לפני 20 שנה אמרנו, זה התרומה המיוחדת ביותר מהלב של האישה הסקנה, התמימה שהיא יכלה להביא לבית המדרש. ושמענו ושמחנו כל כך בניירות האלו, שמחה גדולה ביותר. אמרנו, זה דבר שיבנה בית המקדש ונכתוב מה עשינו, ואיך עשינו שם נכתוב בניירות האלה איך כל התלאות שעברנו עד שכל שובה ישראל קמה. ואחרי כן למחרת כבר בא אדם, אני אתן זה ואני אעשה זה, וכבר בנו את הכל. אבל התמימות של הנייר של האישה שחתכה, התמימות של הנייר, הפשטות של הנייר, לחשוב על הדברים הקטנים, על האדם שאין לו כלום, זה מה שיש לו. זה כוח עצום ביותר שאין כדוגמתו. סיפרנו כמה פעמים, הסבא בבא סאלי פעם נסע ברכבת במרוקו, מעיר לעיר בזמן של מלחמת העולם הראשונה, שהיה סכנה והיה יורים, והיו הורגים כל מי שיוצא לרחוב. הוא הלך, עבר מקרון לקרון, ואחד הנעליים שלו נפלו בין הקרונות. הגבאים שהיו איתו, אנשים שהיו איתו, ניסו להוציא את הנעל, לא הצליחו, מהסבא בבא סאלי, הוציא את הנעל השנייה וגם זרק אותה לשם. אמרו לו, רבי, נעל אחת, איבדת. למה נעל שנייה זרקת? הוא אמר להם, מי שימצא את הנעל אחת, הוא לא יכול לעשות בכלום. עכשיו לידה ימצא עוד נעלים או שתי נעליים לבוש. אדם מתי שחושב על חסד, צריך לחשוב על חסד כמו שצריך לחשוב. נעל אחת מה יעשה? בכלום. עכשיו שיש לו שתי נעליים, ילבש את שניהם, ויהיה לו יותר טוב. כך אדם צריך להסתכל על הדברים הקטנים. אדם צריך להתעמק ולרדת ולחשוב על הדברים הקטנים, שיש בהם כוחות ודברים עצומים שאין כדוגמתם. אותו דבר, מה הרוצח עושה בעיר מקלט? הרוצח עושה בעיר מקלט, הולך לעיר מקלט, שם יש השפעה גדולה ביותר. שם יש קדושה, שם יש טהרה, שם יש לוויים, שם יש מצוות, שם יש כוח גדול ביותר. וגם זה שהוא רצץ וישפיע עליו בצורה חיובית ויתקן את מה שהוא עשה. חשבנו בדרך היום לפה עוד דבר לשאול. מתי שהכהן גדול מת, מוצאים את הרוצח, הרוצחים יוצאים כולם. למה? זה מקרר את הלב של המשפחה? בכל אופן, אז מה אם הכהן גדול מת? הוא רצח את האח, את האחות, את הדוד, את הדודה. גואל אדם גם ירצה להרוג אותו. למה אם הכהן גדול מת, כבר גואל אדם לא רוצה להרוג? חשבנו לפרש ולומר כך. מתי שקורה אסון גדול מאוד, אז כולם אומרים, קרה אסון גדול, מה האסון שלי לייצא? מתי שגואל אדם משמע, כהן גדול מת, אז מה האסון שלא נהיה לאסון של כהן גדול שמת? אז זה כביכול קצת מקרר את הלב. זה מוריד קצת מהצער של הלב ומקרר את הלב של המשפחות של הנפטר להם מישהו מהמשפחה. מישהו צדיקים רוצה לומר לו דבר? זה היורד לחיי חברו. מה פירוש היורד לחיי חברו? אסור להגיד סתם לאדם רשע.
לראות אדם עושה רצון לרשע, אסור להגיד סתם רשע. הגמרא שואלת, מה זה רשע? איך תוחמים, מה זה רשע? למי אפשר לקרוא במצח שלו רשע? למי אפשר לקרוא במצח שלו רשע? זה בן אדם שיורד לחיי חברו. מה הוא שיורד לחיי חברו? הרב אגב, מה זה יורד לחיי חברו? לא, מה זה יורד? מה הגדרה של יורד לחיי חברו? מה הוא שיורד לחיי חברו? הדורות שלכם נכונים, תחשבו פה כולם, מה זה יורד לחיי חברו? בורא נוצר. שמויש רבינו אמר, ודוסם רבינו אמר, לא שלא מסק הרעיון. כי הם ירדו לחיי, נתן אבירם אמרו למשה. מה הוא יעשה על שהם הולכו להשיב לאבי? הייתי מה שקרה להרגין הגורים כאשר רק בצבצים. מה היה כמרה של דוסם רבינו שהולכו להשיב? השם שלהם כתוב בפרק, צדיק ומומן. אבל מכיוון הוא קרא להם לא שלו, הגמרה אומרת, תדעו שאתה כל חס, הכוי ולחבי לא שלו, יורדים לחיים. אומר רשי, מותר להשיב. אבל מה זה הגדרה של רשע? רשע, בן אדם רשע. מה זה רשע? רשע זה יורד לחיי חברו. מה זה יורד לחיי חברו? אדם שיושב ונכנס לחיים של החבר שלו. הוא לא רוצה שבן אדם, כמו שהגמרא אומרת, ראשון יצר רשע ויוד על ציר בוי, אומר הגמרא, שהקדוש ברוך הוא מזמין לפודק אחד, ומי שרק בשוגג עולה על האור. מי שרק נמר הולך למטה, הוא נופל לה, לכן זה נקרא מראשי מי יצרה שהוא יראה, אם בן אדם הוא רושם, והידו יוצא טרגדיה שבן אדם איבד את עולמו בעולם הזה, והכוונה שלו שיהיה לו יהיה בעולם הזה, זה נקרא רושם. אז רשע זה בן אדם שנטפל לחיים של השני. אדם שנטפל לחיים של השני, אין לי התחכנו. ואתה בא היום ומחר ואתמול ושלשום, וסתם מטריד אותי. לא עוזב אותך. זה נקרא רשע. לא עוזב אותך. זה נקרא רשע. זה הגדרה של אדם רשע. זה נקרא הגדרה, והגדרה של רשע בתורה זה לא דבר פשוט. רבי משה, אתם מבינים צדיק? רבי מיכאל, מה אתם חושבים? מה זה רשע? מה זה יורד לחיי חברו? כן, צדיק? אנחנו לא שומעים. מטריד אותו בחיים שלו. זה נקרא רשע. וכשאדם יקבל את ההגדרה של רשע מהתורה, זה דבר כזה, אדם שבא לעסק שלך ומדבר עליך רע בתוך הבית ומפריע לך, זה השם יוכל. אני אגיד לו, לא תיכנס לעסק שלי. הוא בא, הוא אומר לו. הוא לא עוזב אותו. אנחנו חושבים שכל אחד יש את הזכויות שלו, בקירות שלו. פעם היו אומרים, ביתי זהו מבצרי, ככה היו אומרים, ביתי זהו מבצרי, הבית שלי זה המבצר שלי, תגיד לו, לך מפה, מה? כן? אין לו אנשים. עוד לא ידעו, עוד לא ידעו צדיק, ידעו צדיק. הדברים הקשים ביותר פותרים אותם בקלות ביותר. אמרנו לפני חודש באחד השיעורים, היה איזה מלך מפונק שקם בבוקר. אמר, הגרון שלי כואב לי, קשה לי בגרון. מיד באו אל כל החכמים הגדולים, אנשים שמתחנפים אליו ואמרו לו שלא יכאב לך, מהר, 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 תשתה שמן. נתנו לו שמן לשתות, כי קצת הדרום שלו היה יבש את השמן, התחיל לצעוק, כואב לי הבטן. אמרו לו, כואב לך הבטן, החכמים השניים אמרו לו, תשתה חומץ. שתה חומץ, אמר לו, פעם כואב לי הבטן. היה שם מישהו שחכם ואמר לו, לא שמן ולא חומץ, תיקח מים ותשתה ויעבור לך. אותו אדם, אותו מלך הזדעזע, אמר לו, כל הרופאים לא מוצאים. זה אומר שמן, זה אומר חומץ, אתה מקטין את הבעיה ואומר מים? אמרו לו כן, כל הבעיות הגדולים, לא שמן ולא חומץ, כוס מים יעביר את הכל. כל הבעיות הקשים ביותר, אל תחפש לא שמן ולא חומץ, כוס מים קטנים יסדרו את הגרון, יסדרו את הבעיה. לכן, כבוד הרב, שבן אדם שעורך משויד, הוא משויד יצר רשר ויודע אותי אבוי, זה אם נקרא רושר, אבל אור המקלט מפקיע את הרשות שרק ובשוי. והרב אגר הצדיק, תדעו, כל האנשים הרשעים שהיו בהיסטוריה, הרי כל הזמן בהיסטוריה היה רשעים. נתן ואבירם, עשו למשה רבנו צער, קורח ועדתו, כל האנשים הרשעים.
הרשעים שהיו בהיסטוריה, הם נענשו לגיראון עולם. הם יהיו סמל, בסוף העונש שלהם היה, שהם יהיו סמל שאנשים ראו אותם ואמרו, תראו, זה השרה למשה רבנו, וזה מה שקרה לו. זה השרה לרבי שמעון בר יוחאי, וזה מה שקרה לו. כל הרשעים הגדולים שעשו רע, הם יהיו לגיראון עולם בהיסטוריה, לדורי דורות. תמיד היה את זה לעם ישראל. ותמיד הם היו לגיראון עולם. יושב
שרבוים ישמעו את נפש. מגלים את הכנות עם הרב. אם גם תלמיד הרימוי, אומר הגמר, אומר הרמב״ם, וחי הכיח רימוי, שתן ברי חיוס את פי, אפילו שאור מיקווה זה חיוס את שלו בדדה, אבל אם התלמיד יש לו חיוס את פי, זה הסיבה של גם עם הרב. כן, צדיקים, אני רצה לשאול דבר, כן? אז בוד הרב, הרשת עם מפעד. לא שמענו צדיק. השאלה על הרשת עם מפעד. הרב אמר שיש האימא של הכהן גדול, בגדים ברוחם, המבצע, יש לו להתחלל שהכהן גדול ימות. איך זה כתוב שהמבצע שהוא איש טוב? שאפילו יכול להיות חזר ויכול לקרב כהן גדול. למה? כי מתי שאדם בצער, כתוב תשאיר אנוש עד דקה, הגמרא אומרת אל תקרא עד דקה לדכדוכה של נפש, מתי שהנשמה מדוכדכת ויורד דמעות, אפשר להשיג את הכל בדמעות. כל השערים בשמיים נמנעו חוץ משער אחד, שערי דמעה. מתי שבוכים ומתפללים לשם, זה קרוב מאוד להקדוש ברוך הוא. לכן הגמרא אומרת, אדם צריך להיזהר לצייר את אשתו, כי דמעתה מצויה בעיניה, והיא מורידה דמעות מיד על המכונים הזה. הדמעות זה דבר מסוכן ביותר. כן, צדיק. אבי קודם דיבר על תאימות. יש כאלה אנשים שאין להם תמימות. ישנם אנשים שפשוט כל דבר רוצים לדעת שחור ולבן. ולפי מה שהבנתי מהרב, יש עניין בלעשות את הדברים בתמימות. השאלה היא איך מגיעים לדבר הזה? כבודו, תראה, אדם צריך להאמין בשם. אחרי שאתה מאמין, אם אתה רוצה גם לשאול שאלות, זכותך. אבל קודם כל תאמין בשם אמונה שלמה. אחרי שאתה מאמין אמונה שלמה, תשאל שאלות. כן, אבל שבן אדם... ומאיפה הוא היה? מאיפה הוא היה? אנחנו מתחילים, אין כלוקנו, אין כמלכנו. אין כלוקנו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. שאומרים דבר, מה זה אין? אין כמו אלוקים. אין כמו המושיע שלנו. ואחר כך אומרים שאלה, מי כלוקנו? למה לא אומרים מי ראשון? הרי מי זה שאלה? מי כלוקנו, מי כמלכנו, מי כמושיענו? מי זה השאלה? ניקח את המי לתחילה, ואין, ניקח את זה לסוף. אלא לא. קודם התשובה, אין כלוקנו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. קודם התשובה ברורה, אין כמו אלוקים. אחרי שאני מאמין שאין כמו אלוקים, אתה רוצה לשאול מי אלוקים, כמה אלוקים, איפה אלוקים, תשאל. אבל קודם האמונה יש למה, בתמימות בשם, אחר כך אתה רוצה לשאול, תשאל. כשהתכוונתי לשאול את לגבי עשייה של דברים, בוא נאמר שבן אדם הולך להתברר. לא תמיד יוצא להתברר מתוך תמימות. אתה יוצא להתברר בגלל שהוא... מה קורה שהתברר לא מתוך תמימות? אתה הולך לבדוק כביכול את הקדוש ברוך הוא, הנה, אני באתי והתפללתי ואני לא רואה שאני מקבל משהו. זה לא נקרא תמימות. אז אתה עושה מסחר עם אלוקים. אז השאלה איך מגיעים לתמימות הזאת להתפלל מתוך שלימות הנפש? כבודו ידע, כבודו ידע צדיק. אדם צריך לעבוד על עצמו. כתוב בתורה כי נפש לב האדם רע מנעוריו. אדם נולד, אדם רוצה רע. זה המציאות של האדם. יצר לב האדם רע מנעוריו. היצר של האדם רע מנעוריו. לא מוכרים באיזה חנות של רפואה כדורים שבולים אותם עם צדיקים. אין כדור לבלוע להיות צדיק. כדי להיות צדיק צריך לעבוד ולעמול על עצמו עמל ויגיעה גדולה ביותר. בשביל להגיע לתמימות צריך גם לעבוד ולעבוד. אדם צריך ללמוד ספרי מוסר, אדם צריך להתחזק באמונה חכמים, אדם צריך לעבוד ולהתחזק בעצמו. לבוא ולהגיד איך אני יכול ביום אחד להיות תמים עם השם, אין כדור שבונים ונמתים עם השם. זה צריך להיות עבודה ועמל של משך שנים. אדם צריך לעבוד ולעמול על עצמו במשך שנים לעבוד, להגיע להיות תמים עם השם. כבודו מבין? זה אין מציאות אחת עכשיו לבוא, ועכשיו אני אבוא לבית כנסת, אני מתפלל בתמימות, ומה שאני מבקש לעשות בתמימות, אין כזה דבר. זה עבר עבודה ועמל ותקחה והגיעה של משך שנים עד שמגיעים לזה. ואפילו רואים ראייה מרבי עקיבא צדיק. כתוב, מתי שלקחו את רבי עקיבא והרגו אותו, איך הרגו את רבי עקיבא? הבת של המלך אמרה, האור של רבי עקיבא יפה, אני רוצה את האור. לקחו סכין והתחילו להוריד לו את כל האור מהגוף. והוא היה מת ביסורים. התלמידים שלו שאלו אותו, רבי, כך נראה אותך מת, מענה להם רבי עקיבא, כל חיי. חיכיתי לרגע זה. מה פירוש כל חיי? השאלה של התלמידים של רבי עקיבא אמרו לו, איך אתה סובל כזה סבל ומאמין עוד באלוקים? ואומר, שמע ישראל בדבקות. הוא אמר להם, לא ברגע אחד הגעתי לזה, כל חיי עבדתי על עצמי להגיע לזה. אדם לא נהיה צדיק ביום אחד. אדם אין לו כוחות נפש לעמוד בניסיונות קשים ביום אחד. אדם צריך כל חייו לעבוד
בשביל הרגע האחרון של החיים אדם צריך להתמודד עם היצר. הרי גם זה עוד דבר גדול, אנשים היהודים, בשעה שאדם מת, כשהנשמה יוצאת מהגוף של האדם, זה שעה קשה ביותר. השטן בא לאדם על החמה, בא לאדם ואומר לו, אם תכפור באלוקים, תחיה. אם תכפור באלוקים, יהיה לך פרנסה, יהיה לך טוב. ואדם מצד שפועל את השטן, את מלחמה ואת מחרב, עומד לקחת את הנשמה. וזה אחד הרגעים הקשים, יש תפילות שמתפללים, ריבונו של עולם, גם אם אני כפור ברגע האחרון של החיים, אז אל תיקח את הכפירה הזאת, כי אני עשיתי את זה מתוך פחד, אני מאמין בך, יש תפילות שמתפללים על זה. אז המלאך המוות בא רגע לפני המוות, מאיים על האדם או שתכפור, ולא תמות, ואם לא תכפור אתה תמות. ואנשים הרבה כופרים ברגע האחרון של החיים. אנשים הרבה כופרים ברגע האחרון של החיים. ויש גילוי דעת שאנחנו מגלים את דעתנו שאם ברגע הזה של המוות אנחנו נכפור או לא נהיה באמונה שלמה בשם, שזה לא יקרה ולא יחשב לפני השם. זה עבודה של היצר הרע. מכינה, מה צדיק? אז אני אומר, אם כפרו, אז הם חיים. לא, מה פתאום, מלאך המוות שקרן. מלאך המוות כל חייו שקרן. מלאך המוות זה השטן, הוא יורד, מחטיא את האדם, עולה, אומר לאלוקים, תראה מה הוא עשה, יורד ולוקח את הנשמה, זה מלאך המוות. זה אותו מלאך שמשחק. הוא יורד, מראה לאדם הכל מתוק. אדם אוכל, הוא עולה לאלוקים, תראה, הוא אומר לו, הוא אכל. ואומר אלוקים, מה אתה מעניש אותו? אלוקים אומר כך, הוא יורד בו להעניש. זה מלאך המוות, זה השטן. כן? כהן לגירוש העבודה, אם יש כהן שנעשה גירוש העבודה? אם יש. כהן שנעשה גירוש העבודה. ועכשיו, אנחנו רוצים שעשו להם שלום בית, אפשר בחוכמה להפריד ביניהם. אין מציאות שכהן עשה גירושה. לא, לא נעשה כאן, כל הכל, הם חיים ביחד. אז הוא לא נעשה, הוא לא התחתן. כן, התחתנו בצורה שלא עזור להם. התחתנו איפה, בממשלה? לא, לא בממשלה, אבל אצל רבנים... אצל איזה רבנים? זה לא נקרא ממשלה. זה שאלה כולה, אפשר להפריד אותם. כהן יכול להתחתן עם גירושה. להפריד אותם עכשיו, אפשר להיעץ להם. הם פרודים כבר, הם רק חיים ביחד. כן. זה הכל. אפשר לגרום להם לעצות, להפריד אותם. ולמור שהם פרודים. לא, התכוונתי, אולי לא שלא יתנו ביחד. חיים תחת קורת גל אחד. שלא יתנו ביחד. כל יום היום היום בסדר מסע יום רגע תתמנו. הוא אמר את זה לפני שבקיר, כשאיסי המורץ, ואיסי היום מיד ונחמות חמות, יש כאן יותר כמות. אז מה שהוא רוצה לעשות, הוא תמיד הגגומי, הוא רוצה לקיים את המצווה שיעשו לו. אמרנו שבוע שעבר, לפני שבועיים, באחד השיעורים בארץ ישראל, מדוע רבי עקיבא היה שונא תמיד חכם, היה אומר, מיתן תמיד חכם, וישחרר כחמור, למה, מה השנאה הגדולה הזאת? אז חשבנו לפרש ולומר ככה, כתוב בחז"ל, שהתורה הקדושה היא שייכת לכל עם ישראל. כל אחד יש לו חלק בתורה הקדושה. ואם אחד לא למד תורה, אז הצדיק לוקח את התורה שלו. אז רבי עקיבא היה שונא תלמידי חכמים, למה? משום שהיה אומר, לקחו לי את החלק שלי, לכן הוא רצה למשוך אותם כחמור. משום שלקחו את החלק שלו. מה צדיק? איך כבודו מגדיר את הרוצח מבורו פארק שרצח את הילד, שהוא למד בישיבה הרוצח, הוא היה בעל תפילה בבית הכנסת עם כל החסידים, איך כבודו מגדיר את הרוצח הזה? זה היה לפני שבועיים, עד היום אנחנו... הרוצח של לפני שבועיים. אנחנו לא יודעים איך לחשוב על זה. זה דבר שאי אפשר להבין אותו. אפילו הגמרא אומרת, שמתי שנכנס שועל לעיר, זאב לעיר ואכל ילד, יש גמרא, מה עדיף מתי שנכנס זאב לעיר וטרף ילד ואכל אותו? מה הגמרא אומרת, מה עושים? נו, מי למד את הגמרא הזאת? הגמרא אומרת, גוזרים יום תענית על כולם. זה לא הבדל, אין הבדל בין חיה, בין נמר או אריה, או כך שנכנס וטרף ילד והרג אותו. זה צריך לגזור תענית על כל העיר כולה, כי כולנו אשמים. זה כולנו אשמים, זה לא הוא לבד אשם, זה כולנו אשמים. זה קלקול מידות של כולנו. הגמרא אומרת, אם נכנס זאב לעיר וטרף ילד, גוזרים תענית על כל העיר. מה ההבדל בין זאב ויותר גרוע מזאב? לא זה צריך תענית על כל העיר, כי כולם אשמים שקרה כזה דבר. כלומר, לדבריך, כל אנשי בורו פארק שהיו בקהילה שלו, הם צריכים לעשות תענית. כל ניו יורק וכל העולם היהודי, זה ירידת הדורות, זה דבר רע לכולנו.
זה דבר שמזעזע את כולם, זה לא, זה, זה, כולם, זה לא רק בורו פארק, זה גם הנטל, וגם, וכל יהודי ששומע צריך להצטער, זה תענית על כולם, זה, כולנו, כולנו אשמים בדבר. מתי שיש דברים רעים לעם ישראל, זה לא רק מקום אחד אשם, קהילה אחת אשמה, זה כולם אשמים. עם ישראל ערבים זה לזה, כולנו ערבים, כולנו אחד. זה היום ונורא. אי אפשר, אנחנו חושבים על זה, אתמול בלילה חשבנו על זה ובכים, אי אפשר לחשוב על זה. אי אפשר לחשוב על זה, זה דברים שאי אפשר לחשוב אותם בדעת, זה אכזריות שאי אפשר לחשוב אותם. הסיבה שהרכיבו אומר, הייתי כמובן השנה כעבור, הרכיבו אומר, הוא העם טוב היה, כמו לפזק גאו כל מבטו ירד. והרכיבו היה בן גייט, בעזרת השם, השבוע אנחנו נמצאים פה, וכל אדם שרצה לדבר איתנו דבר,
כל השבוע יהיה אפשר. עכשיו נסיים פה, וקדוש ברוך הוא יהיה בעזרם של כולנו, נזכה לגאולה.